יש דבר אחד שאם אתם מאמינים בו, אתם פשוט גוזרים על עצמכם חיים ממוצעים ומטה. ואני רוצה לדבר איתכם על הדבר הזה בדיוק, רגע לפני, אם אנחנו כבר מכירים, טוב לראות אתכם שוב. אם זו פעם ראשונה שאנחנו נפגשים, ברוכים הבאים. אני עמרי כהן, והערוץ הזה הוא המקום שבו אני מלמד אתכם שיעורי תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, כדי שגם אתם תוכלו להיות עשירים ולחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג את זה. אז תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז אנשים לא מצליחים, מאמינים שזה מה שיש ועם זה ננצח, כשמדובר על רמת האינטליגנציה שלהם, כשמדובר על הפוטנציאל שלהם. אנשים מצליחים לעומת זאת, מאמינים שזה מה שיש ויכול להיות יותר. מה ההבדל ולמה זה כזה חשוב? בעצם אנשים לא מצליחים, מאמינים ש... החוזקות שיש להם, הם החוזקות שיהיו להם כל החיים. החולשות שיש להם, אלו החולשות שיהיו להם כל החיים. רמת האינטליגנציה שלהם, זו רמת האינטליגנציה שתהיה להם כל החיים. אם הם טובים במשהו, הם יהיו טובים בו כל החיים, ואם הם גרועים במשהו, הם יהיו גרועים בו כל החיים. אנשים מצליחים, חושבים אחרת לגמרי. הם חושבים שהחיים דינמיים, אבל לא שהם דינמיים כפועל יוצא מכך שהם לא עושים כלום, אלא שהם יכולים לפעול כדי ליצור את החיים שלהם איך שהם רוצים. וזו למען האמת האמונה העמוקה יותר שנמצאת מתחת. האנשים האלו מאמינים שאין שליטה בחיים שלהם, שאין להם לפחות שליטה בחיים שלהם. הם מאמינים שהחיים שלהם עוצבו מלכתחילה בצורה כזו, שזה מה שיש להם ועם זה הם ינצחו. אנשים מצליחים מבינים שזה לא המצב, שזה לא נכון. הם מבינים שיש להם את מה שיש להם כרגע, אבל הם יכולים לשנות את המצב. יש להם את הכוח, זה לא יהיה קל, זה דורש זמן, זה דורש מאמץ, אבל הם יכולים לעשות את זה. והרי אם אתם רוצים להשיג את הדברים שעדיין לא השגתם עד היום, מה נראה לכם? שמה שיש לכם יכול לעזור? אם מה שיש לכם היה יכול לעזור לכם, כבר הייתם משיגים את זה. וזו נקודה חשובה שאתם צריכים להבין. אם הייתם יכולים להשיג לבד את הדברים שאתם רוצים להשיג, כבר הייתם משיגים את זה. אנשים מצליחים יודעים שאם הם רוצים משהו ואין להם את זה היום, זה בגלל שחסרים להם דברים כדי להשיג את אותו הדבר. אבל הם לא מבינים שאלו דברים שלא יהיו להם לנצח. הם יודעים שאלו דברים שהם צריכים לעבוד כדי לרכוש אותם, אם באמצעות מאמצים שלהם ואם באמצעות ניסיונם או עצתם או מומחיותם של אנשים אחרים. אבל כך או אחרת, זה משהו שניתן לשליטתם. אז התובנה שאני רוצה שתיקחו מהסרטון הזה, זה לאו דווקא את שני סוגי החשיבה האלו, אלא בשורה התחתונה את העובדה המאוד פשוטה. אם הייתם יכולים להשיג בכוחות עצמכם את מה שאתם רוצים להשיג, זה כבר היה קורה. עצם העובדה שאתם רוצים להשיג משהו ועדיין לא השגתם את זה, אומר שאתם צריכים עזרה. או שהעזרה הזו תעזור לכם לפתח את עצמכם כדי שתהיו כשירים, מה שנקרא, להשיג את הדבר הזה, או שתעזרו באנשים אחרים, ברעיונות שלהם, בניסיון שלהם, בזמן שלהם, במעמד שלהם, במומחיות שלהם, כדי להשיג את הדברים שאתם רוצים. כך או אחרת, אני רוצה שתבינו שאתם לא יכולים לבד. אם הייתם יכולים לבד, זה כבר היה שלכם. אז אם אתם צריכים פשוט להודות באמת שאתם זקוקים לעזרה, תודו באמת. אבל חשוב מכך, חפשו את העזרה שאתם זקוקים לה ותבקשו אותה. כי בלעדיה אתם פשוט תישארו באותו מקום. ויחד עם העזרה הזו, אתם תגיעו בדיוק למקום שאתם רוצים להגיע, בהנחה שתקבלו את העזרה הנכונה. אני מזמין אתכם ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה כרגע על המסך ולהירשם לערוץ אם עדיין לא עשיתם את זה, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.